אוקיי. אז אני הגעתי לכמה תובנות בימים האחרונים. זה דבר ראשון. דבר שני... רק בימים האחרונים אתה תמיד מגיע לתובנות. נכון, אבל בימים האחרונים... תובנות שנראות לך כמה אותיות. זה משהו שורשי. הגעתי לאיזושהי תובנה מאוד שורשית. ראיתי איך אמונה אחת שולטת לי, אני חושב, ב-99.9% מהחיים. ואני עוד רגע אגיד את האמונה הזאת. מעניין אם תגלה את האמונה ששולטת ב-100% מהחיים. אתה יודע מה היא? כתובה בספר. מה? שיש הבדל בין מה שישנו למה שאיננו. נכון. נכון. לא ב-99, 100% מהחיים. אבל אני מדבר עכשיו יותר פרקטי. בסדר, בסדר, אוקיי. יותר דברים שאני יכול לראות כרגע. אוקיי, אוקיי. עכשיו, למה אני פה? אני פה כי לפני שעה נכנסתי לפייסבוק וראיתי שהאקסיט שלי, סתם נדרת עם זה מישהו בוולד שלה, אוקיי? מתכתבת כזה, והוא נראה חתיר ופה... אז כאילו לחיץ אותי כאילו אני מאבד אותה, אוקיי? אז הייתי חייב להתקשר אליה, נכנסתי ללחץ מאוד מאוד גבוה והתקשרתי אליה ודיברתי איתה. שזה מראה שאתה לא סגור. ברור. היא אמרה לי שם שהיא רואה את המציאות מאוד ברור. היא אומרת לי, אני רואה עכשיו את המציאות. אתה... גם בן אדם שלוקח סמים אומר שהוא רואה מאוד ברור את המציאות. הרבה פעמים שאתה לא רואה... אם נגיד לדוגמה... נגיד שאתה רואה בשתי עיניים, זאת אומרת, אני רואה מטושטש. אבל אם אני יוצא לך עין, אתה אומר, אני רואה ברור. אתה רואה ברור, כי אתה לא רואה את הצד השני. אתה לא רואה ברור, אתה פשוט לא רואה את הצד השני. אוקיי. אז היא הציגה איך היא רואה את המציאות. היא אמרה לי, אני רואה את המציאות, יכול להיות שהיא לא רואה. ככה היא אמרה לי, אני רואה את המציאות עכשיו ברור. אני רוצה זוגיות, אתה, ואני כל הזמן רוצה משהו שאין לי. כל הזמן אני חושבת שאתה תשתנה, ותרצה להיות איתי. וזה לא קורה. אבל גם תקליד הזה בשבילך. או שאתה לא רוצה. אני רוצה, אבל... אז תעשה... בסדר, אז לא צריך. אוקיי. אז היא אומרת, אתה מגיע לבאר שבע, רק מתי שנוח לך, אתה נפגש איתי, וזה לא מה שאני רוצה. אני רוצה יותר מזה. זה מדהים פשוט. כולם מדברים על אותו נושא כל הזמן. אוקיי. אני לא נותן לה את זה, והיא הבינה שהיא חייבת לוותר. היא חייבת לוותר, היא רואה את המציאות איך שהיא, והמציאות שאני לא רוצה להיות איתה. טוב, בוא נתקדם. והיא רוצה להתקדם. היא אומרת, אני רוצה יותר מה שאתה רוצה. עכשיו, כל פעם שהיא סגורה על זה, אני מאוד נלחץ. כאילו, אני... למרות שאנחנו נעשה את ההיפוך, למה אתה צריך להיות אופטימי שהיא סגורה על זה? כי זה אומר שהיא יודעת מה היא רוצה. וזה אומר שהיא חושבת שדעת מה היא רוצה, וזה אומר שאם תיתן את מה שהיא רוצה, היא תרצה להיות איתך. נכון. אבל אני לא רוצה להיות איתה. אה? אבל אני לא רוצה להיות איתה. אתה לא רוצה לתת לה את מה שהיא רוצה. נכון. נכון? אוקיי, עכשיו אנחנו ממשיכים. כל עוד אני יודע שהיא עדיין בלופ שלי, אני סובל, אבל... אתה אומר, יש תקווה. אני סובל. היא לא סגורה על עצמה. כן, אני סובל. אבל קצת פחות מזה שהיא מתחילה להיות סגורה על עצמה, ואז אני כאילו ללחץ, ומה שאני עושה בדרך כלל זה איכשהו מנסה להכניס אותה שוב פעם ללופ. אוקיי? עכשיו, אני הבנתי משהו שמניע אותי בכמעט כל ההחלטות שלי בחיים. הרצון להיות חופשי. לא. לא? בגיל קטן מאוד, אחי הגדול היה... בסוף תראה שזה קשור. אוקיי, אחי הגדול היה זיין, ולי נכנס ג'וק בראש, אני צריך להיות מכמה שיותר נשים. ומה אמרתי? הרצון להיות... חופשי. נו, ומה זה, מה אמרת? נכון. נו, אז למה אתה אומר לי שלא? אוקיי, אז כן. כן. אתה, יש לך אלוהים שקוראים לו חופש. החופש לעשות כרצונך. כן. נכון. והנה, חזרנו למה שדיברנו עם קובי. נכון. בגלל זה התחברתי מאוד לקובי, אבל אצלי, הדגש הגדול ביותר... על החופש המיני, החופש. זה לעשות סקס עם נשים אחרות. יש לי את הג'וק הזה בראש. עכשיו, מה הלופ הזה גורם לי? אם אני חוזר ללימודים או לא, זה חלק גדול מזה. אם יהיה לי כסף או לא, זה חלק גדול מזה. איך זה קשור? אם יהיה לי כסף או לא לזה? אם אני אגור בבאר שבע, החיסרון הכי גדול שעולה לי בראש, זה לא יהיה לי את הפאבים בתל אביב שאני יכול לצאת... אבל זה לא בגלל הזוגיות. זה לא בגלל הזוגיות, זה בגלל שחשוב לך קטע המיני. כן. כאילו חשוב לעשות סקס עם כמה שיותר נשים, כי אני מרגיש שלא מציתי את זה. וזה שולט לי על החיים בכל דבר. לעבור לבאר שבע אני לא יכול, זה מלחיץ אותי כי אני צריך להיות בתל אביב ולצאת כמה שיותר. לעשות כסף זה מלחיץ אותי כי אני צריך כסף כדי שיש לי כסף לזרום בפאבים, לדוגמה, אוקיי? ואז הפאבים גם יש להם את החיסרון, זה נראה פתטי, מה שלא... תקשיב, אל תסבך את הדברים, בוא נלך בפשיטות. יש לך בראש
מה שיש להרבה גברים צעירים בראש, וגם לגברים לא צעירים בראש, לעשות כמה שיותר סקס. נכון. עם כמה שיותר נשים שונות. נכון. וכמה שיותר צורות. כמה שיותר פעמים, ואם זה אסור, זה יותר טוב. נכון. יפה, נכון. עכשיו, ואתה קולט, שזה גם מספק לך טעם לחיים, המשמעות לחיים, אבל זה גם מאמלל אותך. זה מצמצם אותך, לא אגיד מאמלל אותך, אבל זה גם מאמלל אותך, כי זה מכניס אותך לחוות מאוד קשות של צמצומים. נכון, אני חושב שאם אני כל הזמן חושב... זאת אומרת, אם רק הייתי יכול לוותר על הקטע המיני, אז הייתי יכול להתפתח יותר בחיים. אבל אז לא היה לך... לא מעיז לוותר על הקטע המיני. אבל אז לא היה לך את הריגושים. אבל העניין הוא שאני לא מעיז לחשוב בכלל על מחשבה לוותר על הקטע המיני. התקשרתי לאנשים שהם בזוגיות ונשואים, ואמרתי להם, תשכנעו אותי למה כדאי לי לוותר על הקטע המיני, והשכנועים שלהם לא עבדו לי. ומה אתה חושב שאני אתן לך? מה הלופ שלי? שכשאני לא עם ליבת, אז... אני אומר לעצמי, טוב, עכשיו אני חופשי לעשות מה שאני רוצה, ואני לא עושה. אבל זה לך אותה. כן, לא, אבל אז גם אין לך ברמה הרגשית. לא, אני כדי שאני גם לא עושה את החלום שלי. אבל יש לך את החופש לעשות. יש לך את החופש לעשות. אני לא עושה, כי אני מרגיש שרע. בן אדם רוצה שיהיה לו כסף, לא רק כדי לקנות, אלא כדי שתהיה לו את האפשרות לקנות, אם הוא ירצה. נכון. אתה מבין, אתה רוצה שתהיה לך את האפשרות, אם תרצה. נכון. אוקיי, עכשיו מה אתה חושב שאני אתן לך פתרון? לא יודע. מה אתה חושב? הרי יש לי פתרון להכל, נכון? נכון. לפחות ככה אני אומר, אולי לא. סתם, מה אתה חושב שאני אתן? תקשיב, הם ניסו, אמרת שניסית לדבר עם כמה גברים נשואים, תשכנע אותי מה טוב בלהיות נאמן רק לבת זוג שלי. נכון. ואתה אומר, הם לא הצליחו להביא אותך לרצות לבית. כאילו, כאילו אני שומע את הרצות. אתה כאילו חווה שהם מבטרים, אתה חווה שהם לוזרים, אתה חווה שהם חיים בהכחשה, אתה חווה שהם מצדך, אתה אומר, מה הם זה? נכון? אז אני אתן לך משהו חדש. תקשיב, זה יותר פשוט מה שזה נדמה, אוקיי? זה עובד ככה, זה עובד על שני מישורים. ברמה הפרקטית, להתחייב ברמה המינית או בכל רמה אחרת לבת זוג אחת, זה גם רע. לא אכפת לי מה יגיד, גם אם כל העולם יעלה, זה גם לא אם יגיד, זה רק טוב, לא נכון, זה גם רע. יש בזה חיסרון, יש בזה הרבה חסרונות, ואני יכול לכתוב לך ספר על החסרונות שיש בזה, בסדר? מצד שני, אני גם יכול, גם אם לא אם יגיד שזה רק רע, לא נכון, אני יכול לכתוב לך ספר שיש בזה גם יתרונות, ואני יכול לכתוב לך ספר גם על היתרונות שיש בזה. מלא יתרונות. לא מה שהבחורה שאיתך חושבת שזה יתרונות, זה היא דואגת לאינטרס שלה. אתה מאינטרס שלך, יש לך אינטרס לצמצם את עצמך למענה, כי אז אתה יותר חובש, אתה אוהב אותה, לדוגמה. עכשיו, זה שכל הפוך קצת, אוקיי? זה כאילו אתה רוצה לחוות אהבה בנפרדות, צמצם את עצמך ואז תקבל את זה. אתה מיוזמתך, אתה צריך להגיד, אני מצמצם. כי אז אתה כאילו אומר, אני מוכן להקריב משהו למענה. את הדבר שאני הכי רוצה, אני מקריב למענה. ואז יותר כיף לך להיות במחיצתה. מצד אחד, יותר רע לך להיות במחיצתה, כדומר, אני מקריב למענה. מצד שני, אני מקריב למענה. יותר טוב להיות במחיצתה. אוקיי, עכשיו, השאלה היא זה מה עושים, מה הבנת אותי? הבנת אותי? אני מכן את הדברים as is, לא מורח אותך, לא, זה אני חוסר לך גם את המחקר. הבנתי אותך, אבל... עכשיו, השאלה היא זה מה עושים. אני לא מזדהה בכלל עם התחושה של, שאתה אומר אהבה, ואתה אומר, אני יכול לכתוב ספר ליתרונות, אני אפילו עמוד לא יכול לכתוב ליתרונות. אני אענה לך, תקשיב. הבחורה, אם תלך לבחורה שאיתך, ותגיד לה, למה את רוצה שאני אהיה נאמן רק לך? היא יכולה לכתוב ספר, נכון? נכון. מה היא תכתוב בספר? כי אז זה מראה שהוא אוהב רק אותי. תכלס, בסוף... אני יכול להם את האהבה, כמו בסרטים. בסדר, עכשיו אני רוצה להסביר מה האינטרס שלך בסיפור. נכון, אני אגיד לך. האינטרס שלך בסיפור, תקשיב טוב, יש ספר שמסביר מה החסרונות שבלהיות נאמן למישהי אחת. ובגלל כל מה שכתוב שם, בגלל החסרונות, זה האינטרס שלך להיות נאמן רק למישהי אחת. למה אתה בכלל רוצה זוגיות? בוא נלך צד אחד, למה אתה בכלל רוצה זוגיות? אני לא רוצה זוגיות. אז מה אכפת לך? אז מה אתה צריך את הבחורה? לא יודע, אני אוכל איזה לופים. כי אתה מרגיש... מה זאת אומרת אתה אוכל מזה לופים? לא, אבל אתה גם רוצה. בוא נלך ונקחי, למה בכלל אתה רוצה בחורות? בסדר? למה בכלל אתה רוצה להיות עם בחורות? למה? כי זה נותן לך ריגוש, נכון? לא, למה אני רוצה. לא, לא, יפה, אז הנה הגיע הזמן לבדוק למה אתה רוצה. למה אתה רוצה? בוא נלך לדבר על זה, למה אתה בכלל רוצה מלכתחילה? לשכב עם כמה שיותר בחורות. למה? למה בכלל מעניין אותך סקס? למה מעניין אותך? שהיית ילד בגן, זה עניין אותך. אתה יודע מתי זה התחיל לעניין אותך? כשאמרו לך זה אסור.
ביום שאמרו לך זה אסור, באותו יום... לא אמרו לי שזה אסור. לא אמרו לך אסור, ביום שאמרו לך זה בנים, זה בנות, זה, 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 אל תיכנס זה. ביום שאמרו לך, תקשיב, זה, זה לא עושים, או זה עושים רק אם, באמת, אני רוצה את זה. זה, זה הסיפור כולו. זה כל הסיפור, זה, זה לא כל הסיפור כולו, זה חלק גדול מהסיפור. זה, זה מוטיב מרכזי בסיפור. שאמרו לי שאסור? לא, לא שאמרו לך שאסור. אני אתן לך דוגמה. אישה הולכת ברחוב, היא מסתירה חלק בגוף שלה. לא שאומרת לך אסור לך. שאומרת אסור לך לראות את זה. אתה אומר, אני רוצה לראות את זה. בקטע הזה אומרת לך, אסור לך אם אתה לא נשוי. אז אני רוצה לעשות את זה בלי להיות נשוי. אסור לך עם כל אחת. אז אני רוצה עם כל אחת. אתה מבין? לא מתחבר לזה כל כך. בוא נעשה אחרת. אנחנו מסכימים שזה יכול להיות לחוויה. אנחנו מסכימים, כן, תגיד משהו. אוקיי. אני זוכר תקופה שהייתי בגיל, לא יודע, 16, 17, 18, 19, בתקופות האלה, שתחלתי לחשוב מה המשמעות החיים, והגעתי לאיזושהי תובנה, במרכאות. אז גם חווית אחר כך רקנות, ומה זה רצית יותר בחורות? כאילו, שכאילו מה, בשביל מה בנו? רק להתרבות. אז רק להתרבות, אז זה נראה לך הגיונית. לא, אבל אתה לא מתרבה. אתה אומר, אני רוצה לעשות סקסים להתרבות. אבל כאילו, באיזשהו שלב בחיים שלי, רגע, וזה גם לא כל כך נכון. אולי תגיד, באנו לעולם כדי לפתח את העולם וכל יום תעסק בנדלן. אולי באנו לעולם כדי לפתח את הטבע וכל יום תהיה חקלאי. מי החליט לך דווקא להתרבות עם ילדים? אולי להתרבות זה לפתח את המנגנון. אז כל יום תזרע שתילים. אולי להתרבות הלך תציל חולים באפריקה. שהנה, כבר יש אנשים שכבר חיים. תתן להם אוכל. זה לא נכון, זה לא בגלל זה. אני יודע. אבל באיזשהו נקודה בגילאים האלה, זה נראה לי כאילו, זה המשמעות שלי. בשנים האחרונות. בוא נהיה פרקטים, תקשיב, אתה לא הראשון בשרשרת שזה. בוא נהיה פרקטים. בסופו של דבר, כשאתה מקיים יחסי מין, או כשאתה חושב על זה שאתה מקיים יחסי מין, אתה נהנה, נכון? אתה חווה ריגוש. אתה חווה רגש מסוים, נכון? אתה רוצה את הרגש הזה. זה השורה, זה הבטם ליין. אתה אומר, אני רוצה את התחושה הזאת. תדמי את עצמך עם 100 אנשים, אתה חווה רגש מסוים, אתה רוצה את הרגש הזה. אתה לא צריך את הבחורות, אתה צריך את הרגש הזה נותן לך. אני לא, זה לא, זה לא נכון אצלי. אני יכול לא לרצות מישהי, לא להימשך אליה, ורק לרצות לעשות את הסקס, רק כדי שלעצמי בראש שלי עוד איזשהו וי שירגיע אותי, שכאילו, אוקיי, אתה... שבעלי ערך, אתה שווה. לא, לא אתה שווה. נגיד את החסך. מה מרגיש שיש לי חסך עם נשים. תקשיב, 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 תתרכז. כשאני אומר משהו, אני לא יכול לטעות. בעיקרון, מהרבה סיבות. אף אחד לא יכול, אבל תקשיב. אל תגיד ישר לא נכון. תנסה להבין איך מה שאני אומר מתחבר למה שאתה אומר. כשאתה אומר, מיליתי את החסך, פירושו שעבורך זה ממלא חסך. יש רגש, רגש של הישגיות. מבחינתך זה אחד מהדברים הטופ. לא הסקס זה מה שמעניין. כן, ההישגיות. מבחינתך זה יותר חשוב מאשר הצלחה בעסקים. לגמרי. בחוויה, גם אם זה לא נכון, אבל בחוויה אומרים לך מה אתה רוצה, להיות הישג ברמה המינית עם נשים, או הישג בעסקים, זאת אומרת, תן לי...